תגידו על מדינה שרודפת קבוצה של אזרחים רק משום אמונתם הדתית? מה תגידו על מדינה שבה מתעללים ומאיימים ופוגעים פיזית באנשים בשל אמונתם הזו? והמדינה לא רק שלא מונעת, אלא מצטרפת לרדיפה. המדינה הזאת, אתם כבר ניחשתם, קוראים מדינת ישראל. לאנשים האלה קוראים יהודים משיחיים. הם ישראלים לכל דבר, הם הולכים לצבא, הם משלמים מיסים, הם מצביעים לכנסת, הם לא יותר תימהוניים ולא יותר מסוכנים מקבוצות מיעוט אחרות במדינה. הם פשוט יהודים שמאמינים גם בתנ"ך וגם בברית החדשה, וזהו חטאם הגדול. תסתכלו עליהם, וגם אם אתם לא יהודים משיחיים, כדאי לכם לדאוג, כי היום זה הם, מחר אתם יכולים להיות הקורבן הבא. יונתן הקטן נולד בשעה טובה לפני 4 חודשים. תסתכלו טוב, יונתן הוא יהודי משיחי. נכון, הוא עבר ברית מילה בגיל 8 ימים, הוא גם ילך מתישהו לצבא. אבא שלו, בוגר יחידה מובחרת, כבר עושה כאן המון ימי מילואים, אבל יונתן הוא יהודי משיחי, ולכן כולנו צריכים לפחד ממנו מאוד. אתה צריך להבין שאנשים בקהילה שלנו חיים היום בצל של פחד. הם רגילים שמתעללים בהם, הם רגילים ששוללים להם זכויות, רגילים שלא מחדשים להם דרכונים ומעכבים להם זכויות על פי חוק. מי מפחד מהיהודים המשיחיים? 15,000 כאלה גרים בארץ, אנשים משכילים, יפים, ישראלים לכל דבר, שהולכים לצבא, משלמים מיסים ובוחרים לכנסת. הם לא מפגינים, הם לא אלימים, וזאת אולי הבעיה שלהם. מדוע מתעללת מדינת ישראל באנשים שבסך הכל מפרשים את היהדות שלהם בצורה שונה? אתם לא נמצאים בכל זאת בשטח האפור שבין מה שמותר לבין מה שאסור? אני משוכנע לחלוטין. לא רק שאנחנו פועלים על פי חוק, אנחנו פיתחנו רגישות מאוד מוגברת להגבלות החוקיות שחלות, במיוחד בעניין של המרת דת, כי למעשה מעולם לא הועמד יהודי משיחי אחד לדין בגין פעילות מיסיונרית. אנא אל תיכנע ואל תימנע להקשיב אל הלב. מודעות, פנייה לשכנים, פנייה אישית, מכתבים לשכנים, הפגנות מול הבית, פנו גם למעביד שלי וניסו להביא אותו, לפטר אותי. היו תקיפות אישיות, שחררו גלגל מהרכב שלי, כך שכשנסעתי הגלגל נפל. כבר 20 שנה שמשפחת מעוז נתונה תחת איום. העובדה שמעולם לא נתפס יהודי משיחי שהוא פועל בניגוד לחוק, מסית או חלילה מדיח, ממש לא מפריעה ליהודים החרדים לרדוף, לאיים, להפחיד ולהעליל. ולמה לא בעצם, כשאיש לא מונע את זה מהם? כן, אז היו התנכלויות והיו פריצה לבית יום אחד, ואני הייתי צריכה לראות איך אמא שלי נעדפת ואבא שלי מוכה והרכוש שלנו מנופץ, והילדים הסתגרו בחדר האחרון בבית והיה פחד. אביטל, בתו הבכורה של מעוז, רותחת על ההתעללות של המדינה באביה, אולי דווקא משום שהיא בניגוד לשתי אחיותיה בחרה לפרוש מן האמונה המשיחית. האמונה הזאת, בניגוד להשמצות, מתירה לכל אחד מחבריה לבחור בעצמו את דרכו. ולא פשוט, צריך להסביר תמיד, יש את הקטע הזה של אבא שלך, ואז להסביר שהכתובות שמרוססות בעיר הן כתובות נאצה ולא אמיתיות. אתה זוכרת איזה כתובות? אני זוכרת אחת ממש, שפשוט זעזעה אותי עמוקות. היזהרו מברוך מעוז חוטף הילדים. מצאת את עצמך פוחד, חרד לשלומה? בהחלט, הרבה מאוד פעמים. אתה מאוכזב? שהיא לא איתך? אני לא יודע אם מאוכזב זו המילה. חינכתי אותה לקבל החלטה והיא קיבלה החלטה.
אני משוכנע שהיא קיבלה החלטה לא נכונה. אבל אני לא יכול להחליט בשלה לא הייתי רוצה. זו זכותה, ואני מכבד את החירות שהעניק לה אלוהים, והיא תעמוד לא בפניי, אלא בפניו יום אחד. ההשלמה השקטה והאופיינית הזו עם הגורל השאירה את היהודים המשיחיים במשך כל השנים האלה מחוץ לכותרות. אפילו התקשורת לא טרחה לבדוק מה מסתתר באמת מאחורי הסיפורים על חבורה תימהונית ומסוכנת. תגיד, למה רוב האנשים פוחדים לחשוף את עצמם ולהתראיין ולדבר? משום שהחברה בישראל מטה לב אטום ואוזן אדישה לאלימות ולאיומים מצד חוגים קיצוניים. אני הייתי ממייסדי תנועת שינוי בזמנו, אמנון רובינשטיין אמר לי, ברוך, אם אני עומד לצדכם בעניין הזה, אני מקריב את כל הקריירה הפוליטית שלי. 15,000 גברים, נשים וילדים חיים בפחד, והמדינה הפתוחה לכל אזרחיה לא רק שלא מגנה עליהם, אלא מצטרפת לתוקפים. לפני שנתיים, בהשקט ובאין רואה, פוטר מעבודתו כאן בעיריית פתח תקווה זאב ברן. בוקר אחד הוא בעצם התעורר למין סיפור קווקאי כזה, משהו מטורף לחלוטין. אמרו לו בפירוש, אדם כמוך לא יכול לעבוד בעירייה. אחד מהמנהלים שם באותו אגף אמר, הילד שלי לא הייתי רוצה שיהיה נוכח בכיתת לימוד שאתה מדריך טכני שם ועוזר, אנחנו נאלצים לפטר אותך. ועל זה התבססה עיריית פתח תקווה. מכתב מאת ארגון יד לאחים, ארגון חרדי קיצוני הלוחם במיסיון, שהאשים את ברן בצד נפשות. לאיש אין ולא הייתה הוכחה שברן, יהודי משיחי אכן, דיבר אי פעם עם מישהו על אמונתו. העירייה בעצם אומרת בפשטות שבמקרה הזה היה נימוק סביר להפלות את אותו אדם ולפטר אותו על רקע השקפת דתו. הם לא מתכחשים לזה לחלוטין. הם טוענים שעצם היותו משתייך לכת מסוג כזה מסכנת את התלמידים שאיתם הוא בא במגע. ברן אגב רצה מאוד לדבר איתנו, אבל כמו אלפים מחבריו לדרך, הוא פשוט מת מפחד. הוא בעצם מאוד חושש ממה אותם שמועות זדוניות שאין להם שום קשר למציאות שבה הוא חי, יעשו לילדים שלו ולאשתו. זאת אומרת, בעצם העובדה שיזהו אותו כאבא שלהם והבעל של וכולי, יש לזה השלכות מאוד רציניות. הם ממש פוחדים פחד מוות מהארגון הזה. אתם פניתם לשר פורז? אנחנו פנינו בכתב, בכמה מכתבים לשר פורז, והוא ענה לנו בינתיים בצורה מאוד לקונית שאין לו זמן להיפגש איתנו, לצערו. אנחנו מכבדים את זכותו של כל אדם להגיע לאמונה האישית שלו. שאנשים שבאמת אוהבים את המדינה הזאת, שכבר קשה להגיד את זה להרבה מהאזרחים שנולדים וגדלים וחיים פה, לא מצליחים להיות חלק.